טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח מירושלים בירתנו הנצחית, אולפני ערוץ 20, כאן בעיר הקודש. איזה כיף, איזה תענוג, כרגיל. תחילת השבוע ועוד מירושלים, על מה יש לנו להתלונן? חוץ מיתר הדברים, אבל אנחנו לא מתלוננים, אנחנו רק מדברים עליהם. תוכנית ראשונה לשבוע עם השאלות שלכם מהבית, הסרטונים שלכם מהבית, העצבים שלנו כאן באולפן, כל מה שיש מסביב, עורך דין חג'בי, ערב טוב. ערב טוב לצופים. מה שלומך? הכל בסדר? מצוין, מתחילים שבוע, מתניעים. מתניעים, צריך לזכור, שבוע מיוחד עם 17 בתמוז השבוע, שנשדר מהכותל המערבי. ביום רביעי, אילן ציון, אהלן. אהלן. הוצאת מכתב היום לשר אוחנה, עוד מעט אנחנו נדבר גם בעניין הזה. יהיה איתנו גם פרסום ראשון כאן בהמשך התוכנית על... תראו איך עושה, איך בהפגנה בחיפה קוראים לחטוף חיילים. ומה עושים במדינת ישראל? כלום, שיחטפו חיילים, מה אכפת להם? מה זה מפריע? זה להבדיל מהמכתב שלך, אבל זה אותו קו של ההתעלמות הכללית. אבל לפני הכל, אתם יודעים, לפעמים יש לי ככה, חייב להגיד משהו, אני חייב, זה כאן. אני נזכר, אתם יודעים. שימו לב, שלוש פעמים נפלו רקטות בארצנו, בזמן שהצמד, אנץ וגנץ, גנץ ואשכנזי, בתפקיד של שרים, שר ביטחון, שר חוץ. השניים האלה הבטיחו שאצלם זה לא יקרה. אם יהיו רקטות, וואו, מה אנחנו נעשה? מה אתם עושים? פעם שלישית. אני לא זוכר רצף כל כך. כמה זמן יש ממשלה? כלום. שום כלום ושום דבר. כבר שלוש פעמים בתקופה שלהם, רקטות נופלות. ומה אתם עושים, צמד חמד? כלום. אתם כל הזמן מבטיחים ולא עושים. הבטחתם לא לשבת עם נתניהו, אתם יושבים. הם הבטיחו לשנות, אבל לא לקיים. הבטחתם שלא יהיו כספים לחמאס, אתם משלמים. מה? על מי אתם עובדים? על מי אתם עובדים, פוליטיקאים יקרים שלנו? תראו איך אתם נראים. מצייצים לפני בחירות, מבטיחים לפני בחירות, כל ההבטחות שלכם, בכלל כל כחול לבן, מה הייתה הבטחה? רק לא ביבי. שם הם נפלו. והיו גם הבטחות קטנות, לא יהיה כסף לחמאס, ביטחון, הנה ביטחון. לא יהיו רקטות. גנץ, אשכנזי, על מי אתם הסתלבטים, אה? מה תגידו עכשיו? אז מה, כל ה-120 סיפורים פה? ככה זה. לצערי ככה זה, אילן, אתה יודע, זה מתחבר גם לדברים שלך. פשוט, אתה יודע, זה לא עניין של מרתיח או מעצבן, זה די מאכזב. שהפוליטיקאים שלנו יודעים לעשות את הרעש לפני הבחירות, בואו נגייס קולות מהימין, נגיד שאנחנו נתקוף בעזה. אני זוכר את גנץ הולך לרצועה ומדבר, ופה ושם, לא משנה עם הסרטון הזה שראו אותו, נופל כמה פעמים בדיבורו, ונעשה שוב ושוב, נפל גם בהבטחתו. לא יודע, מה חשבו שמפלגת כחול לבן, שזו מפלגת שמאל חלשה, שמייצגת אנשים, אתה יודע, רוטפי שלום במרכאות, היא תעשה הסדרים שממשלת הימין לא תעשה? ודאי שזה לא אפשרי. הוא לא יכול, כי גם יש לו פרסונות בכחול לבן שלא היו מאפשרים לו לעשות את זה. זה היה רק, כל המסע בחירות של גנץ, זה היה לא לגופו של עניין, זה היה לגופו של אדם, לגופו של ראש הממשלה נתניהו. נכון. וכל ההבטחות שלו, מסתבר, הנה הוא יושב על כיסא הביטחון, והנה מועבר כסף, ויש רקטות, ולא משמידים את עזה. והכסף מועבר, ולא סוגרים את מעבר ארז. כל הסיפורים שכשאתה נמצא לא על כיסא שר הביטחון, וכשאתה לא רואה את כל המניעים, וכשאתה לא רואה את כל הנסיבות, אז אתה יכול לספר סיפורים למה אתה תעשה את זה אחרת. וכשאתה יושב על הכיסא, מסתבר שהם ההבטחות מבטיחים, אבל לא מבטיחים לקיים כנראה. זה אגב נכון, אבל אם כבר מדברים על עזה, כל הסיפור על להשמיד את עזה, זה פשוט מראה, מי שאומר את זה אגב, לא יעשה שום דבר, והוא לא יכול לעשות שום דבר. אין מה להשמיד את עזה. יש, כן, ליצור את מנגנון הרתעה מולם, יש דרכים לעשות את זה בצורה מאוד יפה, ולאו דווקא בלהרוג את, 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 את החמאס או את האנשים האלה בצורה הזו, יש דרכים אחרות. אנחנו פשוט לא נוקטים בהם, אנחנו פשוט מתנהגים בצורה רופסת כל הזמן. יש דרכים מאוד פשוטות, יורים עליך רקטה, אתה מוריד 10 רבי קומות, מוריד את הבתים של חמאס על הרצועת חוף, יש להם בתים פרטיים, יש מיליון דברים לעשות, ודבר ראשון, חוזרים לגוש קטיף שלנו, זה דבר ראשון שעושים. אבל היום מורידים פחונים, היום מורידים פחונים. כי אני רואה אחרי כל טילים, יורים על פחונים. טוב, גנץ מהגובה זה מה שהוא רואה כנראה, לא יודע, אבל זה כולם ככה, ושואלים אותי למה אתה לא אומר על נתניהו, אני אומר, אל תתבלבלו, אני אומר את זה כל הזמן.
אני אומר את זה כל הזמן, לא יכול להיות מדינה חזקה כמו ישראל, שיורים עליה רקטות מתי שבא להם. לא יכול להיות. אני מנסה לדמיין את עצמי גר, אני גר בקריות, אני מנסה לדמיין את עצמי גר בעוטף, אני יושב בבית בגינה, בקריות, בום, טיל נופל. לא יכול להבין את זה. אנחנו פשוט מכילים את זה. זה הכלה של אלימות של פלסטינים. זה בדיוק הנקודה. אסור להכיל אלימות של פלסטינים, נקודה. אין להכיל את זה. ברגע שנחניף את הדיסקט הזה ונתחיל לפעול, וכל דבר יהיה תשלום, לאו דווקא בצורה, אני אומר, להפיל בניין, אלא יש המון צורות להחזיר להם או לעשות את זה, אנחנו נוכל ליצור את הרתעה הזו. כרגע, אין פשוט, דרך אגב, מערכת המשפט גם שם, אגב, עוצרת ומונעת, אגב, פעולות בכל מיני רמות. ברור. אפילו לחבות את החשמל של עזה אי אפשר, כי מערכת המשפט לא מאפשרת, זה פשוט לא נתפס. מערכת המשפט בישראל לא מאפשרת לחבות להם את החשמל. לפני שאתה יוצא למבצע, אתה מקבל אישו, היום, לפני שאתה יוצא למבצע צבאי, או לאיזושהי פעולה שאתה רוצה לקיים, או איזשהו חיסול ממוקד וכדומה, אתה מקבל קודם כל אישור מהדרג המשפטי. מה עוד צריך להוסיף? לפני שאתה עושה עכשיו, איך הדרג המשפטי... מה עוד צריך להוסיף? איך הדרג המשפטי כזה מבין בתחום הצבאי? הרי זה ברור, הרי אהרון ברק, שהוא נתן את ההחלטה בנוגע לגדר, הוא אומר, אני יש לי את הכלים לדעת האם הגדר צריכה לעמוד פה, האם זה טוב לישראל או לא טוב לישראל. עכשיו, איפה יש לך את הידע, איפה יש לך את היתרון מעבר לאותו איש צבא שיודע ובפניו כל הנסיבות הצבאיות, איפה להקים את הגדר או לא. היום הרי ברגע שאתה רוצה היום לקיים איזושהי פעולה או לעשות איזשהו חיסול ממוקד, אתה לפני הכל צריך לבקש אישור משפטי, לבקש אישור. נכון, ולנו? הדרג המשפטי הוא זה שבסופו של דבר נותן את האור הירוק כדי לצאת. וזה הקושי. זה הקושי, זה הקושי, וזו הבעיה גם במובן הזה שאתה רוצה לממש אג'נדה גם מבחינה צבאית, אתה צריך לקבל אישור. טוב, ירון לוי כותב כאן, מגיב בפייסבוק, בציניות, גן צבטיח שברגע שיקבל את האודי יגיב ללא מורה. מה עוד? מפרגנים לכם על כאן שאתם בפאנל הזה. להזכירכם, גנץ ואשכנזי עמדו להתחבר ליזבק, מזכירה לנו לוי, שגם כתבה על ההבטחות שלהם, ועוד ועוד, אבל כולם מבטיחים, וכולם, כולם לא עושים. עוד מעט נעלה גם תגובות שלכם מהפייסבוק, חברים שם על המסך, אבל לפני זה אני חייב כאן לקרוא איזו ידיעה, הודעה שנכנסת, אני לא מזהה את השם, נשמח אם תכתוב לי גם את השם שלך כאן בוואטסאפ, אבל כותב לי כך, שלום לפאנל היקר, אשמח לתזכורת חשובה, הנה השם, שמי אלן, לוחם משמר הגבול לפני 31 שנה, מחר, כך הוא כותב, אני לא מצאו בתאריכים, אבל אם הוא כותב, מחר זה יום פיגוע קו 405, האוטובוס שידרדר לתאום על ידי מחבל שפל, אני אחד החיילים שהיו באירוע בחילוץ, וזה היה ביום חמישי, וחשוב להזכיר את האירוע הזה, קו 405, אם אני לא טועה, דרדרות כאן באזור ירושלים. נכון, ואם נכון. אני לא טועה, זה עם הטיה של ההגה שהייתה נכון, שם, ואם נכון. אני לא טועה, אני לא טועה, באירוע הזה, באוטובוס הזה, זקה הוקמו. כן. אז הגיע משה זהב, הגיעו כל החבר'ה לשם, ואז הם החליטו בעצם להקים את זקה מהאירוע הזה. עברנו אז תקופה מטורפת, וצריך גם לומר את האמת שלפחות בעניינים האלה של האוטובוסים המתפוצצים, הטרור הפנים ארצי, מה שנקרא... ממוגר לחלוטין. ראש הממשלה בנימין נתניהו. ממוגר לחלוטין הטרור. ממש. וכן, וגם מזכיר לי אלן שהמחבל הוחזר בעסקת שליט. טוב. טוב מה? זה טוב? זה נורא. זה נורא. כן, זה חלק ממה שדיברנו כאן. זו אותה מטריה, אותו הזה. אבל בואו רגע נספיק לראות סרטון ראשון, כי יש לנו המון. השם הוא דניאל נתניהו, אבל זה פחות או יותר נגד נתניהו. אז הנה הסרטון הראשון. שלום וברכה. פיצול סמכויות היועמ"ש, ביבי בלם. מינוי של ניתן, למרות שאמרו לו ש... שניתן שמאלן, מינה אותו, משהו איש ראוי. שינויים במערכת המשפט, בשופטים, מינוי שומרים, שינוי שיטה, פסקת ההתגברות. כל הדברים האלה לפני החקירות של ביבי, ביבי התנגן להם ועוד התגאה שהוא מונע כל שינוי במערכת המשפט. בגאווה הוא אמר, פתאום קרו החקירות, הגולם קם על יוצרו והכל השתנה. טוב, אני חלק את זה, אני מסכים ולא מסכים. לא, אני חייב לעמוד לדייק בעובדות. א', פיצול סמכויות היועץ המשפטי לממשלה, ביבי לא בלם.
זו הייתה הצעה של פרופסור פרידמן עוד בעניין ממשלת, עוד בזמן ממשלת נתניהו, לא הצליחו להעביר את זה, וגם כשהילד שקד שרת המשפטים, לא הצליחו להעביר את זה מן בשל העובדה שכחלון התנגד. מינוי שי ניצן, זה היה מינוי של מה לעשות שרת המשפטים לשעבר ציפי לבני, שזה היה חלק מהמינויים שלה. פסקת ההתגברות, מה שניסו להעביר, כחלון עמד בפרץ, בפרץ בתקופה הזו ולא נתן. אז נכון שעכשיו זה מתגבר ומתגבר כל הנושא של שינויים במערכת המשפט, אבל את כל הנתונים שהוא מנה, או יותר נכון את רובם, נתניהו לא בלם. זה לא אומר שלנתניהו אין חלק בכל הנושא של שינוי במערכת המשפט, אבל הנתונים האלו שהוא מנה זה נתונים שא', מה לעשות, הקואליציה לא יכלה להעביר אותם לאור, הם הווטו כחלק מההסכם שהיה לכחלון בכל הנושא של מערכת המשפט, והוא גם היה חבר בוועדה לבחירת שופטים, ב', הוא גם לא הסכים לשינויים כאלה ואחרים שרצו לבצע במערכת המשפט. גם אם עכשיו, לאחר החקירות, נתניהו רוצה לבצע את השינויים האלו, כנראה שהוא מבין, עכשיו שהוא מבין את זה על בשרו, שצריך לבצע את השינויים לאור מה שעושים לו, לאור העוול הנורא שהיועץ המשפטי לממשלה עושה לו, ושפרקלית המדינה עשה לו, ולכן הדברים האלו צריכים לאמר באופן מדויק. בכלל, פיצול סמכויות של היועץ המשפטי לממשלה, אני רק רוצה לומר משהו. המשרה של היועץ המשפטי לממשלה היא המשרה היחידה בעולם, שים לב, בכל הדמוקרטיות בעולם, הן בשיטת המשפט האנגלית והן בשיטת המשפט הקונטיננטלית, שהיועץ המשפטי לממשלה הוא גם פרקליט המדינה. אין משרה כזו בעולם. המשרה הזו היא בניגוד עניינים אינהרנטי מובנה. אתה לא יכול מצד אחד מדי יום לייעץ לראש הממשלה ולשרים, ומצד שני להחליף כובע, לצאת מהחדר ולהיות זה שמגיש נגדם את הכתב אישום. ולכן זה דחוף, זה השינוי הראשוני שצריך. השינוי הראשוני לדעתי הוא ביטול שלטון היועמ"שים, כמו שאמרתי. הבעיה של היועץ המשפטי לממשלה באיזשהו תרגיל שנעשה בשנות ה-80 עוד בתקופת השופט יצחק זמיר, שהיועץ המשפטי אחר כך ברק וזמיר עשו את התרגיל הזה ביחד, המציאו, שיקרו לגבי מה שהייתה איזושהי ועדה שקראו לה ועדת הגרנט, והם טענו שכביכול ועדת הגרנט קבעה שמשרת היועץ המשפטי לממשלה, חוות הדעת שלו מחייבת. הם שיקרו, המציאו על אותו שקר איזושהי סדרה של פסיקות, והפכו למעשה את היועץ המשפטי לממשלה למעל ראש הממשלה, והיועצים של השרים מעל השרים. זה הדבר המרכזי, כמו שאני אומר תמיד, היועץ המשפטי לממשלה הוא ראש הממשלה האמיתי, זה שגם יש לו את התפקיד של פרקליט המדינה, זה עוד יותר חמור. אבל הפיצול הזה, זה בעצם איזושהי הסוואה למשהו אחר. המצב הוא הרבה הרבה יותר חמור. תבינו, היועץ המשפטי לממשלה זה ראש הממשלה, הוא הקומיסר של המדינה שלנו. טוב, נמשיך אחר כך עם זה, חברים. אחרי ההפסקה נהיה כאן גם עם פרסום ראשון, ועוד כל מיני דברים מעניינים, כמובן הסרטונים שלכם, כל זה אחרי ההפסקה. האולפן הפתוח חזר, נורמת נהיה כאן עם פרסום ראשון על איך קוראים לחטוף חיילים בהפגנה שהייתה בחיפה. אז היה, אף אחד לא עושה שום דבר. נהיה גם עם הסרטונים שלכם על לפני זה. אילן, אתה שלחת מכתב, צריך לומר חריף, לשר אוחנה. כן, הוצאתי המכתב חריף לצר אוחנה, לשר אוחנה. צרפתי לו את המכתב הקודם לפני 4 ימים למלא מקום מפכ"ל המשטרה, שאגב, באופן לא מפתיע, עד עכשיו לא קיבלתי עליו תשובה, אני מזכיר לכם. מדובר להסתה לרצח ישיר של ראש הממשלה על ידי אפרים שמיר, זוכרים? הסתה אגב משולשת כבר, פעם שלישית שהוא עושה את זה, ועדיין, שימו לב, דבר מדהים, הוא עדיין אפילו לא נחקר, וזה אחרי שיש מכתבים למלא מקום המפכ"ל. עכשיו אני פניתי לשר אוחנה. עכשיו, פה חשוב לשים לב, אני רוצה, מה שמדהים בכל הסיפור, יצא לי לדבר ממש בסוף השבוע עם מישהו מבאר שבע, שפנה אליי ואמר לי תקשיב, הוא אומר לי תראה, אני אספר לך סיפור. היה עופר כסיף פרסם לפני איזשהו חודשיים בפייסבוק איזושהי אמירה שלפי הפגיעה בחיילי צהל זה לא פיגוע או משהו כזה, מותר לי לפגוע בחיילי צהל. והוא, הבחור הזה שדיבר איתי, כתב בפייסבוק, בקיר שלו, אז גם בבוגדים מותר לפגוע או משהו כזה. חבר'ה, תוך שעה הייתה לו משטרה בבית, תקשיבו טוב, תוך שעה. כי הוא כתב לעופר כסיף משפט אפילו שלא קרה לרצח חס וחלילה, בסך הכל תשובה. הוא נעצר במשטרה, נחקר, שוחרר אחרי מספר שעות של חקירה, אחרי שהוא שם בתא מעצר, ושימו לב את הדבר המדהים, זה פשוט הפער העצום, זה אבל לא פער, זה פשוט לא נתפס.
לגבי אנשים שתוקפים אנשים מהשמאל, או כמובן שופטים, עוצרים אותם, מטפלים בהם, רודפים אחריהם, לעומת זאת, כנגד ראש הממשלה, קריאות ישירות לרצח ראש הממשלה, ודרך אגב, עכשיו יש מצטרפים לזה, זה נהיה שתב אופנה, אני עכשיו ראיתי באינטרנט, יש הרבה מאוד אנשים שקורים... ברור, כי לא עושים כלום. כי לא עושים שום דבר, לא עושים... עכשיו אני אגיד לכם משהו. חבר'ה, זה לא אוזלת יד. בוא נעשה סדר, זה לא אוזלת יד. זו התרת דם של ראש הממשלה על ידי הפרקליטות. אני רוצה שנבין פה. הפרקליטות שנשלטת על ידי בג"ץ, למעשה עכשיו מענישה את ראש הממשלה. אותם אנשים שרודפים אחריו עם כתב האישום, רודפים אחריו ואחרי המשפחה שלו, על ידי זה שהם לא רוצים לעצור את האנשים שהם מרצח שלו. הם לא עוצרים את הרדיפה אחריו. חבר'ה, זה בדיוק שימוש בכוח כדי לראות, אנחנו הבוס פה חביבי, בוא לא נתבלבל. מי ששולט במדינת ישראל זה אנחנו. כמו שאתה אמרת, אנחנו גם נותנים הוראות לצבא כבר, וגם המשטרה כבר מזמן שלנו. המשטרה לא שלך, אנחנו נותנים להוראות. תבינו, זה המצב האמיתי בישראל. אמיר אוחנה לא במקרה מתחבא. כי אני שאלתי אותה, תגיד לי, אדוני השר אוחנה, שאני אישית מחבב אותו מאוד, יש לך בכלל סמכויות? אולי באמת תספר לנו לאזרחי ישראל פה, באמת מה הסמכויות שלך, ולמה, איפה נעלמת בדיוק? כי אם לקחו לך את הסמכויות, אנחנו רוצים שתהיה כן, ותגיד את זה לציבור. אנחנו מבקשים מכל השרים. בואו תהיו אמיתיים ותגידו, יש לכם בכלל סמכויות? כי נוח להם מאוד, מאוד להתאפס בציבור כשרים. זה נותן מעמד, אולי אפשר לבחר עוד פעם. רבותיי, זה לא התפקיד שלכם. אם גנבו לנו את המדינה ואתם סך הכל בובות, תבואו ותספרו לנו שאתם בובות. תספרו לעם שגנבו לנו את המדינה, זה התפקיד שלכם. וזה מה שקורה פה כרגע. כן, עידו אברהם כותב, ציון צודק ב-100%, ותגובות הן כאלה כאן בעניין הזה. זו השאלה, אני אומר, היא שאלה שלא מה אתה עושה, אלא מי עושה. אמרתי, תמיד אני אומר, כשמדובר בימין, זה הסתה, וכשמדובר בשמאל, זה חופש הביטוי. האמירות המשמעותיות, החד משמעיות, של אפרים שמיר, הן מקימות באופן הכי ברור, פרסה, חקירה, לכל הפחות, חקירה בחשד להסתה על דברים הרבה הרבה יותר מינורים מזה של אנשים מהצד הימני של המפה, נחקרו אנשים בחשד להסתה. וכשמדובר באנשי שמאל, ואני הצגתי, אני תמיד אומר את זה, הצגתי, יש איזשהו תיק שאני מייצג בו, שהצגתי 60 מקרים של אנשי שמאל שקוראים באופן ברור לפגוע, לא במשתמע, באופן ברור לפגוע, אז התיק נסגר מחוסר עניין לציבור. אז אין עילת, אז עילת הסגירה האחרת זה כשאין עבירה, ואו שהעבריין לא נודע. כל הדברים האלו, אבל בסופו של יום, כשמדובר בימין, כמו שאתה אומר, את אותו בחור, תוך כמה שעות מתקתקים לו בבית, ואומרים לו, אדוני, תתלבלן. תנסו שם בקונטרול להשיג את השר אוחנה, תגידו לו שאני מבקש שיעלה לשידור, בוא נשמע מה קורה עם ה... דברים האלו בבידוד, אם אני לא טועה, אז הוא יכול לענות עכשיו, יהיה זמין. סרטון הבא, אנחנו, אני יודע שאתם אומרים לפעמים, האלה שגרים בחו"ל, לא לתת להם במה, כותבים לי. אז זה לא לתת במה, אחינו יהודים, מכל העולם צופים בנו, נותנים במה לכולם, כל מי שיש לו מה לומר, לכולם יש חלק, אם הם מצביעים או לא מצביעים, זה לא קשור, הם חלק מהעם הזה, יש כל אחד מהנסיבות שלו שנמצא בכל מקום. נכון. יורם וקנין, ידידנו משוודיה, הנה. ערב טוב לכל צופי ערוץ 20. אני רוצה להבין משהו. איך זה יכול להיות שהיועץ המשפטי לממשלה הוא בכלל לא יועץ לממשלה, ובכל זאת הוא עדיין בתפקיד שלו? אז בסדר, אומרים שאי אפשר לפטר אותו. מה, אי אפשר גם להשעות אותו? כמה צחוק הוא יכול לעשות מכל מדינת ישראל ומכל מערכת המשפט? כמה הוא יכול להמשיך ולנגח בראש הממשלה, בזמן שהוא בעצם היועץ שלו ושל הממשלה שלו? אם הוא לא מתאים להיות יועץ, ואם הוא לא יועץ טוב לממשלה, פשוט להעיף אותו, מה הבעיה? אוקיי. מה הבעיה? זה קל, לא ניתן אבל. חוקית לא ניתן, חוקית ראש הממשלה לא יכול לפטר את היועץ המשפטי לממשלה. לא מסכים איתך. יש חוק, החוק אומר שהוא לא יכול לפטר את היועץ המשפטי לממשלה. הייתה ממשלת מעבר, והיו ממשלות של האמרות, הוא יכול לפטר אותו. אבל מה שאני רציתי להשלים זה הקושי, ואני מחבר את זה לבגץ, שאם מי שזוכר, יש מה שנקרא הלכת פנחסי. הלכת פנחסי אומרת, בגץ קבע, שאם אתה בתור ראש ממשלה, שתבינו את האבסורד, אם אתה בתור ראש ממשלה רוצה להציג איזושהי עמדה, בפני בית משפט עליון, בכל נושא מסוים. אגב, זה היה גם בעניין הפרופסור יעל עמיתי, כשהקוניס לא רצה למנות אותה. בא בגץ ואומר, העמדה של היועץ המשפטי של הממשלה היא הקובעת. ואתה לא יכול להעמיד
הם סנגור פרטי שיבוא ויטען בשם הממשלה, שתבין איזה הלכה זו. זאת אומרת, אם היועץ המשפטי לממשלה לא רוצה, או יותר נכון, בעמדה שהוא לא מגן עליך בבגץ, אז אתה לא יכול להעמיד במקומו סנגור פרטי שיבוא ויביא את העמדה שלך בפני בית המשפט העליון. זה אבסורד. לא רק שהוא היועץ המשפטי לממשלה, הוא גם ראש התביעה הכללית, אבל גם אם הוא לא מוכן לייצג את העמדה שלך, טוב, אז לפני, אתה לא יכול... רק לפני שנמשיך נעדכן שכעת צהל תוקף ברצועת עזה. read my lips, כמו שאומרים. תקראו את מה של... הנה, זה מוקלט, נכון? הרקטה הבאה, העניין של זמן, כמה ימים תהיה פה. זה לא... אם לא היום, מחר, מחרתיים, הימים הקרובים. כי לתגובות האלה, הם ממתינים, הם מחכים. ברור. הרי הייתה רקטה, נכון? יש לנו כל הזמן מטוסים, בשגרה, שנמצאים בכוננות. היו צריכים באותה שנייה לעלות, בום, טרח. כמה הרוגים, מחבלים הרוגים, היה כאן שקט. לא... אל תדאגו, אנחנו נגיע עוד 3 שעות, עוד שעתיים, אולי בלילה. קודם כל נפגע באיזו תצפית שריקה. תצאו, תתבררו. מכינים אותם לפני. מה קורה לנו? מה יש לנו? קודם כל שולחים מסרון, אנחנו הולכים להפציץ. אחרי ששולחים מסרון, נותנים להם גם כמה זמן להתפנות מהתצפיות וכדומה, ואז מפציצים. אתה יודע מה הכי מצחיק אותי? מאכזב אותי. שיש לנו בנק מטרות. חתיכת בנק מטרות. שיודעים אותו, כמו למשל המנהרות. בוודאי, בגלל זה הם יודעים איפה לתקוף. יש בנק מטרות, יש מנהרות טרור, יש מחסני טילים, שיודעים בדיוק כאן הם נמצאים. הכל, הכל ידוע. הכל ידוע, איפה יודעים, איפה המחבלים, איפה הכל. בנק מטרות. במקום עכשיו לקום, אין יותר מטרות. אין, מורידים הכל. אין מטרות, כי לא יכול להיות שיש מחסן טילים, שאתם יודעים שמאיים על החיים של אזרחי ישראל. אם יש איום, צריכים להוריד אותו. אתה יודע איפה הבעיה נמצאת בכלל? אני חייב להגיד לכם שלא כך מסכים איתך. הבעיה מראש הממשלה ומטה, מה איפה הבעיה? אני לא מסכים. אני חושב שיש בעיה מאוד בסיסית פה בגישה שלנו כבר. אנחנו מאוד נחלשנו מבחינת גישה לצבא. ברגע שהחיילים שלנו הילדים שלנו, וצריך לשמור עליהם, ואסור שיקרה להם כלום, אנחנו לא מוכנים יותר כביכול להקריב חיילים, לא, אבל זה לא קשור, מה זה קשור? רגע, זו דעתי. לא מוכנים יותר להיכנס... אבל אני לא מדבר, אבל רגע, אני חייב אבל להוסיף משפט. אני לא מעוניין ולא רוצה שחיילים ייכנסו לרצועת עזה. יפה, אז פה אני חלק... לא מעוניין. אז פה אנחנו חלוקים. אני רוצה שאם יש בנק מטרות, כן. תורידו עכשיו 100 מטרות לפחות. אבל אני לא... תורידו 100 מטרות לפחות. אבל תקשיב, יש בעיה עם זה. מסתבר שכנראה אנחנו לא... שהעולם לא מאפשר לך לעשות את זה, או שאתה מפחד מהעולם. לא, לא, רגע, סליחה. יש דברים שקשורים מה לעשות גם בחיילים בשטח. אז תגיד לי, אם טראמפ יגיד לך שהוא לא מרשה לך עם האופנוע לבוא מפתח תקווה לירושלים, לא תבוא? אני... מה זה קשור אבל? אתה אומר, יש דברים שלא מאשרים לנו, עכשיו לא קשור. לא, לא קשור ללא מאשרים, לא קשור. זה לא עושה את האפקט. הוא אומר שיש דברים שרק חייל רגלי יכול לבצע. בדיוק, זה לא עושה את האפקט. לא, אני לא מסכים איתך. אבל יפה, אני לא מסכים איתך, אני מזכיר לכם. כשהורדנו עשרות מחבלים על הגדר, היה שקט תקופה ארוכה. מה, על הפגנות אתה מדבר? כן, היה שקט. אבל בוא, זה טיפול, זה טיפול. חבר'ה, גם אחרי צוק איתן, הייתה תקופה ארוכה של שקט. לא סיימו את העבודה, אבל הייתה תקופה ארוכה של שקט. אז אני ממש חלוק איתך. וצוק איתן, אם היו לא מחכים את 10 הימים האלה, כן? עם הסיפורים של לפיד בקבינט וכל החרטה בונה הזאת, והיו נכנסים מיד, ולא מאפשרים להם לראות על החיילים שלנו בכינוס. איפה נשמע דבר כזה? יכול להיות, אני... פסיכים! אם היינו נכנסים באותו רגע, מורידים אלפים. אלפים, היה פה שקט 200 שנה. אני אגב לא... אנחנו חבורה של פריירים, זה מה שאמרתי. אני אגב לא חושב... סליחה, אני לא חושב, עם כל הכבוד, שלהרוג הרבה ערבים, תסלחו לי, עושה את האפקט. מחבלים. יש לך... לא משנה, מחבלים... לא, אני לא אומר... אני מדבר להוריד מטרות, מי להודיע להם מה אתה מוריד. אז נהיים עוד שהידים, ואז אם יש להם עוד 20 ימי זעם, וזה לא ככה. אני תמיד טוען שמה שמפריע לערבים, אוקיי, לפלסטינים למיניהם, זה תמיד הקטע הטריטוריאלי. אתה אומר, אתה רוצה להתקיף אותי, אין שום בעיה, אני אומר לך, תקשיב, בטיל הבא, בלי שום בעיה, אנחנו נעשה לכם פעולה מאוד פשוטה, אנחנו למשל נפצל את עזה ל2, סתם דוגמה, נחתוך אותה ל2, שום בעיה, תצטרכו לעבור מצד לצד באישור שלנו. אתם עושים מנהרה, אין שום בעיה, רוצים מנהרה לאורך הגבול, אין בעיה, ניקח לכם 2 קילומטר עכשיו מקו הגבול, נעשה עוד גדר נוספת, נשתר לכם, רק שנייה. אני אומר לתקוף ולקחת את גוש קטיף למשל, מאוד מפחיד אותם. כל דבר שתיקח עם שטח, אתה תראה פתאום, אני אומר לך, הערבים, וככה זה עובד אצלם, הם מאוד מחוברים לאדמה, לטריטוריה. בגלל זה הם כל כך חזקים. במיוחד כשלא שלהם.
בסדר, הם חושבים שהכל שלהם. הם חושבים שהכל שלהם, בסדר. אבל אתה צריך לדבר איתם בשפה טריטוריאלית, אין מה לעשות. המחיר חייב להיות תמיד טריטוריאלי. כן, אבל... ואז זה שאתה תהרוג אותם, זאת טענתי, לא יעבוד. אילן, מה שאתה אומר זה נכון. אבל בסופו של דבר, בשביל לתפוס את הטריטוריה הזו, אנחנו, מה לעשות, נצטרך לשלם בחיי חיילים. נכון, זה משנה. עכשיו השאלה הנשאלת היא באיזון, האם התפיסה של הטריטוריה הזו שווה הם נפשות של חיילים. תראה, אביחי, במקום הזה, במקום הזה, אני אענה לך. זו השאלה, האם אנחנו מאזנים, האם לתפוס את הטריטוריה הזו מקדשת, או שאתה מפיל, אני לשיטתי צריך להפיל את שלטון חמאס. זה קודם כל. אבל אני אענה לך משהו, תקשיב, משהו בסיסי. הדברים האלו, אנחנו חכמים פה באולפן. יש משהו בסיסי. הדברים האלו, שנייה רגע, אנחנו חכמים פה באולפן, אבל בואו, אנחנו בסופו של דבר, זה הם חיים אז, של, ואנחנו אף אחד איתנו לא, לא מגיל ראש. אז אני חייב לומר לך שאני לא מסכים איתך, ואני אומר לך גם אבא. לא, אני אומר לך, אני לא רוצה, אבל תן לי גם להגיד מה. שנייה, אני אסיים. אני לא רוצה, כן. אני יש לי, אני כמה שפחות שחיילים ייפגעו. הבנתי. אני מבין את זה שאנחנו... בחצי שנייה כאן אנחנו צריכים... תן לי רק לענות לך, אביחי. לענות לך. תקשיב, במקום הזה, הקשה הזה, מי שלא מוכן לשלם במחיר חיי אדם, לא יכול לחיות פה, שתבין. אתה מתמודד עם אנשים מאוד חזקים, אמא פלסטינית מאושרת שהבן שלה מתפוצץ כשהיד. אתה חושב שאתה יכול לשרוד כאן בלהיות יפה נפש ולהגיד, אוי ואבוי, הבן שלי נשרט? זה לא יעבוד פה. ובגלל זה אתה חלש. אם אתה לא תשנה את הדיסקט וכולנו לא נשנה את הדיסקט ונהיה חזקים ונוכל לשלם את המחיר, לא נוכל לחיות פה יותר. בוא נבין את זה. כולנו צריכים לשלם את המחיר. טוב, חברים, אנחנו בסופו של דבר כולנו מסכימים שצריך לתקוף בעוצמה וצריך להחזיר לנו את השטח שלנו. וככה הדברים יראו אחרת, אני מסכים עם כולכם. רק אני חושב שלא יכול להיות במדינה שלנו שכל שנים 50 מתי שבא להם מתעופפת רקטה. לא יכול להיות דבר כזה, ולא יכול להיות שני לצנים שיושבים עכשיו שהבטיחו שיעשו ככה וככה והם לא עושים שום דבר. אחרי ההפסקה איתנו גם על הטלפון יהודה משי זהב, הסיפור הזה שהזכיר לנו כאן אלן, לוחם אגב לשעבר עם קו 405, איתנו גם פרסום ראשון כאן על הפגנה שקוראים בה לחטוף חיילים, אז היה... ועוד המון דברים, כולל הסרטונים שלכם, הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים. לפני כמה דקות הזכיר לנו כאן גולש בהודעת וואטסאפ שמחר, לפני 31 שנה, הפיגוע שסימן את פיגוע האוטובוסים, קו 405, דורדר לתאום, ואני נזכרתי שלמעשה מאז זקה, ארגון זקה החל לעבוד, וביקשתי מידידי היקר, יושב ראש זקה, יהודה משי זהב, להיות איתנו כאן על קו הטלפון. יהודה, ערב טוב. ערב טוב. אז תשמע, אנחנו נזכרים בזכות אלן, שהיה לוחם אגב על האוטובוס הזה, הגיע לשם, סיפר לנו, כתב לנו, ואני נזכרתי בפעילות של זקה, הפעילות הענפה שלכם. בואו נחזור קצת אחורה, 31 שנה. טוב, גם התאריך אי אפשר לשכוח, כי התאריך הוא 6-7-8-9, 6-7-8-9, מחבל שהשתלט על אוטובוס קו 405, מכביש ירושלים תל אביב, מול מלא חמישה, מול טלפסון, דרדר את האוטובוס לתאום, נרגו אז 16 איש, ובעצם זה הפיגוע הראשון שהמחבל בעצמו מנסה להתאבד יחד עם הקורבנות. עד אז היו מטענים, מוקשים, ירי צירות, אירוע מאוד טראומטי, מי שזוכר, אפשר להגדיר את זה אפילו כמעט כמו אסון התאומים. זה לא היה כמו היום שחווינו וראינו כבר את כל סוג הפיגועים. באמת משהו חדשני, נוסע שיושב באוטובוס עם שאר הנסים, פתאום קם תופס ההגה מתחדר יחד עם כולם לתאום. אני רצתי עם עוד חברים מירושלים, רצינו לוודי, רצינו לעזור, לא רק שלא עזרנו, אלא גם קלקלנו, כי לא היה לנו שום מושג, לא בצלת חיים, בוודאי לא כל מה שקשור בזיהוי חללים. אני זוכר שהגעתי לשם, האוטובוס עלה באש, כל רגע אמרו שעומד להתפוצץ, המחבל ניסול רק לא מזמן, הוא שוחרר בעסקת שליט, המסוקים שנחתו על הכביש, גם המערכת לא ידעה איך מחלצים אנשים מהתאום, ובחורי הישיבה מטלסטון טיפסו ועמלו קשה כדי לאסוף את הכל ולהעלות את הפצועים ואחר כך את ההרוגים מהתאום. וזה היה בעצם הפיגוע הראשון, וככה אני זוכר בטובה, חזרתי הביתה כשהמראות והמחזות הקשות חולפות לנגד עיניי כמו בסרט נע, ואני אומר לעצמי, הרי אני באתי ממקום אחר, מניטור הקרתה, ואני אומר לעצמי, כל הוויכוחים שיש לנו עם החילונים, עם הציונים במרכאות, הכל טוב ויפה, שבת אחרי הצהריים,
שאתה יושב על פיצוחים או כוס תה או אבטיח קר, לא כשאתה צריך לעמוד אל מול משפחה שכולה, או אפילו אל מול פצוע שהולך למשוך את הסיפור שלו למשך כל החיים. מה תתווכח איתו? עוד חצי מטר כביש סגור בשבת. אתה מגיע לזירת אירוע, אתה מבין שהסיפור פה הוא אפילו לא פרופורציונלי, זה לא על איזה מטר כביש סגור בשבת, אלא על עצם זכות הקיום שלנו. אתה מגיע לזירה, אתה רואה אנשים צוחים, אנשים עם דם, גופות, חלקי גופות, אוטובוס שעולה באש, זה משהו שמעיף אותך, משהו שמטלטל אותך. וככה חזרתי הביתה עם התובנות האלה, ואחר כך בתחילת שנות ה-90, ברצף של הפיגועים, היינו אותה קבוצה קטנה שרצנו מאירוע לאירוע, וככה בעצם הוקם ארגון זעקה. כן, שגם כל הזמן, אפשר לומר, מאז התפתח מאוד, גם לרמה של צוללים שמחפשים לצערנו כאלה שטובעים בכל מיני מקומות, ועברנו הרבה עם הארגון הזה, ואני גם זוכר אחרי תקופה מסוימת של זעקה, נפגשתי איתך, מלא לי עכשיו נזכרות, דברים מהעבר, נפגשתי איתך באזור חיפה, והחלטתי להתנדב גם אני לארגון כדובר באזור הצפון, עם הפעילות המדהימה הזאת של זעקה. אנשים לא מבינים פשוט את הפעילות הזאת. אתה מגיע לזירות פיגוע, אני זוכר פיגוע שהיה, אם אתה זוכר אותו, יהודה, בוודאי, מסעדת מקסים בחיפה. בוודאי. אני חושב שזה היה ערב יום כיפור בתקופה הזאת, ואני לא אשכח שבמהלך כל הטיפול בהרוגים, ואני לא רוצה לתאר את מה שהיה שם, הייתי שם במקום, אתה רואה את החבר'ה של זעקה נעמדים שם לתפילת מנחה. זה מחזה שאני לא אשכח אותו בחיים, בחיים, באמת דברים שעוברים, כולל אנשים לא יודעים שהחבר'ה שלכם עוברים גם טיפולים פסיכולוגיים אחרי אירועים קשים. אני חייב, בועז ידידי, להעיר עוד נקודה. כי באמת זעקה היום זה ארגון גדול, 3,600 ומשהו מתנדבים, בפריסה ארצית, ארגון בינלאומי שהוכר על ידי האום, עם קבלות על כל כך הרבה עשייה בשגרה וחירום, כל כך הרבה, בעצם כל מה שקרה פה ב-30 שנה האחרונות היינו חלק מתוך מערך כוחות החירום וההצלה. אבל אני בעצם מצאתי לכובע, לרזקה עוד כובע. יש כובע אחד ראשי תיבות של זין, קופה לב, זוי קורבנות אסון, במה שאנחנו מתעסקים. אני מצאתי עוד כובע, ראשי תיבות של זה קירוב אחים. כי זה כזה גבוב שמגשר ומחבר, ורואים לא רק בין המתנדבים, את כל הסוגים, דתיים, שאינם דתיים, ימין, שמאל, וגם בני מיעוטים. אבל יום אחד אני אחבר ספר אמיתי, בועז, איך ההתנדבות מפילה, מחיצות, מחברת ומאחדת. היום רוב העיסוק שלי זה בחיבור, כי בסוף זה הבסיס שלנו, וזה, רק בזכות זה, זכות הקיום שלנו פה בארץ ישראל. ולמרות שלא פעם תוקפים אותי, לפעמים אפילו רק במגזר שלי, מאיפה שאני בא, אבל בסוף אנחנו מובילי דרך ומחנכים, ואני חושב שרק בזכות הכל, והערך המוסף הזה של זעקה, זה היה שווה את הכל. מעבר לכך שהבאנו כ-4,000 מתנדבים שלא היו משובצים בשום תפקיד בחירום, והכנסנו אותם ללב עשייה, בקונצנזוס של מדינת ישראל, אנשים לא יודעים, זעקה כבר, אני חושב, 12 שנה ברצף, נבחר כארגון האהוד מספר 2 במדינת ישראל אחרי צה"ל. נדמה לי שהשנה צה"ל קיבל 93%, אנחנו 91, תמיד זה הולך ככה בצמד. אבל זעקה יצרה עד בחברה הישראלית, יצר עד ברחבי העולם, אין אסון, צונאמי, רעידות אדמה, פיגועים ברחבי העולם, שאנחנו הנחשונים הראשונים, לפעמים אני נפעם מהיכולת המבצעית הלוגיסטית, לא רק בחירום, בשגרה. הנה למשל בימים האלה, אני מתעסק עכשיו ב4 אירועים של יהודים, בפרו, בדרום אפריקה, בשנחאי, ובאמת אנחנו הופכים את העולם כדי להביא יהודים לדבר ישראל. ראינו גם עשיתם כל הסיפור בקורונה, זה פשוט מדהים. כל הכבוד. כל הסיפור הזה. יהודה, בוא נסכם שתרשום לך בלוז מחר ב-10, כאן באולפן הפתוח. תפנה את הכל, תבוא, חשוב, 31 שנה מאז הפיגוע. אז תרשום לך, אחר כך נדון בעניינים. ואולי אני עוד אוסיף איזה ראשי תיבות. אני יודע, זהב קיבלנו, אלופים אתם. זה מה שאפשר לומר על ארגון זעקה. תודה, יהודה, משה זהב, ידידי היקר. תודה, ידידי, תודה, בועז. תודה רבה. אתם שומעים את הדברים, יש אנשים נפלאים, אתם מדברים על החרדים. מתנדבים לא לשלוש שנים, לא לחמש שנים עם קצונה, כל החיים. כל החיים שם מתנדבים בני 70 ומעלה. כל החיים מתנדבים, הנה 31 שנה, אלפים שמתנדבים רצוף 31 שנה. כל הכבוד. תמיד אומר שכשמגיע החרדי עכשיו, אתה יודע, במצב, זה אף אחד לא אומר לו את החרדי, אל תפל בי. אף אחד, הם לא זוכרים את זה שהם מגיעים, הם הראשונים, יש איזשהו מישהו בן משפחה שלא מרגיש טוב, או יש איזשהו זיהוי קורבנות כמו שזה. אף אחד לא מרגיש. אני רוצה להגיד לך עוד משהו, החבר'ה האלה, גם באיחוד הצלה, יש גם חרדים במד"א, החבר'ה האלה, אחרי שהם גומרים את הטיפול, אתם יודעים מה הם עושים? הם נוסעים לבקר גם בבתי חולים. את מי שהצילו, הם נוסעים לבקר.
אין, הם לא עושים תמונות עם סלפי, הרבה מהם בכלל עם טלפון כשר, לא מעניין אותם, הם באים לראות אם הכל בסדר, אם צריך משהו במשפחה, אני מכיר כל כך הרבה סיפורים, שבאמת... מדהים. מדהים, מדהים. טוב, יהודה שרבני, אם תרצו, תראה מעבר חד. למה? מיהודה ליהודה. יהודה ליהודה, או, טוב שאתה פה. גדולה, לצמד ליד כזה בן אדם, כן. כן, בהחלט. אז מחר אני מקווה באמת שיהודה משי זהב יהיה כאן. מה אני אוהב, מה שיפה באולפן הפתוח, צופה מעלה נושא, אנחנו משנים את כל מה שראינו ומתקדמים הלאה. הכל תוכנית שלכם. כל העם, שקראו לו תוכנית לפחות. ויש גם כל העמה. נכון, אז לצערי אני תמיד מגיע לדבר על הנושאים האלה שקורים בחברה הישראלית, אבל הערב אני אספר לך על שתי הפגנות שהתקיימו בחיפה נגד המשטרה. וכל האייטם הזה קנו בפרסום ראשון כמובן. נכון, פרסום ראשון, הפגנות של ערבים בעקבות מותו של איאד אל-חלאק, הנער הירושלמי. ההפגנה הראשונה התקיימה ב-16 ליוני, וההפגנה השנייה התקיימה ב-25 ליוני. ולפני שניגע רגע במהות העניין ומה עשינו בעקבות כך, אני רוצה להקריא לך קריאות מהקריאות הסתה שנצפו, שצועקים שם הערבים נגד חיילי צה"ל ונגד מדינת ישראל. והקריאות האלה תורגמו כמובן על ידי האגף הערבית של תנועת אם תרצו. קריאה ראשונה, חטוף חיילים ושחרר אסירים. החרב שלנו תלמד אתכם שיעור מהאינטיפאדה, יא מהפכן, דרוס מסתערבים ומרגלים. למה שנשתוק לבוגד שמשרת בצבא? תגידו לכלבים של השבק. קריאות מזעזעות. אני קורא לך עכשיו, קראתי לך חמישה ציטוטים מתוך מיני רבים. זה אנשים שמזהים שמה. אותם? ב... כמובן, אתה יכול לראות את זה. אתה אפילו חוקי. יכול להיכנס. מה יש לנו מהחומר שם? לראות, לראות בלייבים בפייסבוק שלהם. ברור שזה הפגנה חוקית, אתה חי בישראל. הפגנה חוקית. ברור. זה, יש לי שאלה. זה ערבי ישראל? זה בחיפה, עוד שנייה ניגע בדבר הזה, אבל אני רוצה רק להגיד לך, להמשיך את המקור הזה ולאן זה הגיע. כמובן שאנחנו בתנועת אם תרצו החלטנו להגיש איזה תלונה במשטרה, הלך הרכז סניף חיפה שלנו של אם תרצו אופק דביר, והגיש תלונה למשטרה על ההפגנה הראשונה שהתקיימה ב-16 ליולי. עבור כשבוע הייתה עוד הפגנה ב-25 ליוני, הוא הגיש עדכון על ההפגנה הזאת, מה עשתה המשטרה? שום דבר, לא נהנתה לפנייה. היא עסוקה ביחצנות של השמאל. כנראה שכן. ואני רק רוצה להגיד לך משהו על ערביי חיפה. תראה, עינת קלי, ראש העיר של חיפה, איך שהיא סיימה את הבחירות האלקטורליות והיא ניצחה שם, את מי היא רצתה למנות לסגן שלה? את רג'א זעאתרה, הבחור שתומך בחיזבאללה. אני לא מתפלא שערביי חיפה יוצאים בכאלה קריאות של ים ההפכן, דרוס מסתערבים. כן, אבל בוא נגיד, אני סליחה שאני קוטע אותך, אבל בוא נגיד, בוא נוציא רגע את עינת ונסביר לך למה. כי ההפגנות האלה בחיפה, ואני חיפאי, אני מהקריות, ההפגנות האלה בחיפה קיימות עוד הרבה לפני שעינת חלמה בכלל להתמודד, או חלמה שהיא תהיה פוליטיקאית, עוד מיון היה... זה עוד יותר מזעזע. ולפני היו ההפגנות יותר... המטורפות האלה, עם הקריאות המטורפות האלה בחברה, עם דגלי אשף, ואני מזכיר לך, ההפגנה שהייתה לפני 4-5 שנים, תמיכה בסוריה, וטילים שחיזבאללה הירה לישראל, כל זה היה בחיפה, זה לא קשור לעינת. אלה לכאורה... זה קשור אך ורק למשטרת ישראל, ולמדיניות המטומטמת שלנו כאן בישראל, שלא לוקחים את אלה וזורקים אותם לכלא ל-40 שנה. נכון, אני רק רוצה להדגיש לך, את העדויות האלו הבאנו לא מאיזה בן אדם שישב בפנים וציים אותם במצלמה נסתרת. הדברים האלו הוצגו בפומבי. פורת נסר, הוא צילם את ההפגנה הראשונה, משם בעצם לקחו את הציטוטים ותרגמנו אותם לעברית. יש אותם בלייב, אפשר לקחת את הפלאפון, להסתכל, לעשות זיהוי פנים, משטרת ישראל אם יודעת, לפענח דנ"א. רק אני מבקש את התגובה הזאת, חברים, תורידו, כי אנחנו לא מסכימים, זה לא כל ערביי ישראל בעד חמאס. לא, לא, שנייה, לא, אני מדבר על מה שיש על המסך, תשימו לב מה שאתם מעלים, לא כל ערביי ישראל בערביי חיפה בעד חמאס, יש לי חברים ערבים בחיפה שמתעדים לאירועים כאלה, והוא מתראה את המשוגעים האלה. ויש כאלה שמשרתים גם בצה"ל, צריך להגיד את זה. כמובן, ברור, ברור, צריך לשים לב לדברים האלה, וצריכים להיות מדויקים. יש לנו גם איזה חומר משם, נכון? יש לנו איזה משהו, יש חומר. תראו לנו קצת מההפגנה הזאת שם בחיפה, או מה שיש לכם. ומילה לסיום, עד שיציגו את הסרטונים, באמת מצופה ממשטרת ישראל, לא מחר בבוקר, עכשיו, לקחת את הלייבים, לקחת את החומרים שאנחנו שלחנו להם, להביט בפנים ולזהות את הפנים שלהם ולקחת אותם. זאת אומרת, החומרים שיש בידינו נמצאים בידי המשטרה. בואו נראה רגע, בואו נראה את ההפגנה בחיפה, ככה זה נראה. Hayu ejal estiba kel estiba.
טוב, קודם כל, זוג עורכי הדין כאן, תחברו יחד, תעשו עם זה משהו שנשב להם גם כאן, כמו הסיפור של ירושלים, להבדיל, אבל צריכים לעקוב גם אחרי הסיפור הזה, לא לוותר. תראה, אני חייב לומר משהו, אפרופו מה שאתם אמרתם. אנחנו כל הזמן מתכחשים, כאילו, אנחנו עושים כאילו אנחנו לא רואים פה מה קורה פה. תקשיב מה אנשים... מי זה אנחנו? באופן, אפילו באולפן פה, כאילו אנחנו משחקים אותך שלא מבינים מה רואים פה, מה ראינו פה עכשיו? אתה תקן אותי אם נטועה, זה ערבי ישראל, נכון? זה לא ערבים שלפתים מה שתכים. זה בחיפה, זה גם לא... זה בחיפה, זה ערבי ישראל, ומה הם אומרים? מה הם אומרים? לא כולם שם אגב מחיפה, אבל חלק נכבד מחיפה, וחלק באים עם המקומות אחרים, אני קצת מכיר שם. אני בא בגישה כזו, אני אומר, סליחה, הם אנשים שהם ערבי ישראל, ואומרים, חטוף חייל, דרוס לזה, נכון? בוגד משמש בצרה, נכון? עכשיו, אני לא מבין מה לא ברור פה. הם האחים של הפלסטינים שיושבים ביהודה ושומרון, ואחים של החמאס. זה קריאות של מחבלים, נקודה. זה מחבלים. יפה, עכשיו אני רוצה להסביר. מחבלים, מחבלים, מחבלים. גם אם תלך יהודה ושומרון וזה, גם לא כולם מחבלים שם. אבל אני מתכוון להגיד, אז הוא רק את המילה מחבלים. זה עם אחר, רבותיי. יש פה מישהו, אנשים אצלנו, אנשים שאומרו, לא, הם כמו יהודים, הם כמו... הם לא יהודים. אלה אזרחי, ערביי ארץ ישראל, נכון? שבמקרה נשארו בצד שלנו אחרי מלחמת השחרור, ועברנו אחרי קו שביתת הנשק. במקרה נשארו אצלנו, ואחר כך הצטרפו למאות אנשים וילדו ילדים. מי זה אנשים האלה? אלה האויבים שלנו, בוא רגע נבין. זה לא... עכשיו אני רוצה להגיד משהו חשוב לך גם, בועז. בואו נפסיק להתאמם ובואו נפסיק לא להגיד את האמת. נכון שאני לא יודע מה המשמעות של הדבר הזה. יכול להיות שאני צריך לחשוב, אולי לשנות את המושגים שלנו. אבל אנחנו צריכים להכיר בעובדה שערביי ישראל הם האויבים שלנו. עכשיו, אני אומר... רגע, רגע, לא, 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 לא. אבל... לא, לא, עם כל הכבוד לך, לא. יש הרבה ערבים שמשרתים בצה"ל. מה לא, יש ערבים שמתו בשבילך. מה, למה להגיד סליחה? אני לא, סליחה, סליחה, רבותיי. לא, אתה יכול להגיד סליחה עד מחר, זו עובדה. וזו דעתי, סליחה, עם כל הכבוד. עכשיו, זה בסדר... זה בסדר גמור, תקשיבו טוב, זה בסדר גמור שהם האויבים שלנו, הם צריכים להיות, מאחר שהם לא מאמינים בהרצל. הם רוצים, סליחה, תסלח לי מאוד. הם רוצים, לא יודע מה כולם או לא כולם. אני יודע שזה עם שהיה ערבי ארץ ישראל, הם נלחמו איתנו, נלחמת השחרור ורצו להשמיד אותנו. מי זה הם? ברור שזה הם. עכשיו, תקשיב טוב, זה שהם רוצים זה בסדר, לא אמרתי שהם לא אזרחים שווי זכויות. בוא כבר נוציא את הראש מהאדמה. אנחנו אדונים, אני לא יודע מה התוצאה של הדבר הזה תהיה. חבר'ה, קודם כל תעשו סטופ, תנו לי לנהל את השידור. אחד, באולפן אצלי לא יהיה הכללות. לא יהיו, מה לעשות? יש לי חברים שנהרגו איתי בצבא. ערבים, ערבי מוסלמי שנהרג בצבא. בסדר. מה לעשות? הבן אדם נלחם איתי ביחד. אז ברור, ואני אומר את זה... מה אתה אומר על העם שלו? אני אומר את זה באופן גלוי ותמיד ובאופן קבוע. רבים מהם רוצים להשמיד אותנו, זה לא כזה חדש. לא חדשנו שום דבר. יפה, קדמנו. בהפגנה הזאת מי שקרה צריך לעצור אותו ולשלוח אותו לכלא כי הם מחבלים. כן. אבל לא כל ערביי ישראל רוצים בהשמדה שלך, מה לעשות? כן, טוב. רגע, נצא להפסקה ומיד נמשיך, כי אנחנו כבר חרגנו בכמה דקות טובות. הפסקה קלה ואנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, לא נחזור עוד לדיון הקודם. אני רק חייב לומר, יש פה תגובות לכאן, לשם, כל הדברים האלה. אי אפשר להכליל, בוודאי שלא, את כל ערביי ישראל. אני אתן לך דוגמה קטנה, די מתי, הידידתי היקרה, מה שהיא עושה למען עם ישראל, הרבה יהודים לא עושים. אז צריך גם לשים את הדברים האלה שולחן, ויש עוד גם אפילו בתומכי תנועת אם תרצו, נכון, שהם אני ערבים. מסכים, אני מסכים איתך לגמרי, יש הרבה כן. אנשים שאנחנו עובדים איתם. אגב, רק זה לא משנה הימים... באחוזים הרוב, אני מסכים איתך לגבי הרוב, אבל זה לא כולם. כן, וצריך לדאוג להם להשתלבות נכונה לערבי ישראל. לא יודע מה צריך לדאוג, לא לדאוג, כולם עם אותם זכויות. אל תכניס לי עכשיו ותיקח אותי יותר מדי. אני דיברתי על השורה התחתונה. אני מסכים איתך לגמרי. אז באמת, על האייטם שדיברנו, על הסיפור הבלעדי, על שתי ההפגנות שהתקיימו, אני מפה יוצא בקריאה למשטרה. קחו את החומרים שהעברנו לכם, תפתחו בחקירה, תתייחסו לזה בכבוד, ברצינות. יש פה שוטרים שראינו אותם בסרטונים, איך הם הושפלו על ידי המחבלים שמה, שקראו להם בקריאות לרצוח אותם, לרמוס אותם ולדרוס אותם. אני רק לא רוצה לחשוב איך זה הייתה נראית ההפגנה, אם זה היה מדובר בהפגנה של חרדים. לא, אם היו שוברים לא פעם למישהו מערבים את הרגל, מה היו עושים להם שם? אם זה הייתה הפגנה של חרדים... כן, אבל אנחנו נעקוב אחרי זה. אילן, בואו, אנחנו נעקוב אחרי הדברים האלה, אנחנו לא שותקים בדברים האלה, נעקוב, נראה את הפעילות של המשטרה, ונטריד, ונפנה, גם אנחנו יודעים להטריד. למדנו מהשמאל להיות, להטריד כל הזמן, אנחנו מטרידים עכשיו, כל הזמן, ואילן שולח פה מכתבים על ימין ועל שמאל, הרבה גורמים, לא הכל ידוע. אבל יושב כאן, כמו קוץ,
וככה צריך לעשות. מעניין לעניין באותו עניין, פחות או יותר, צביקה וידבסקי מבלגיה, היום התפוצות איתנו כאן, על בנייה ערבית בלתי חוקית בתוך תוכנית המאה, הנה. שלום בועז, שלום עם ישראל. אני רוצה לפנות לכבוד ראש הממשלה. כבוד ראש הממשלה, אנחנו תמיד הולכים איתך יד ביד, אתה לא הולך לבד, אתה לא צועד לבד, אבל יש שמועות מעניינות שהולכים לוותר ויתורים מרחיקי לכת לערבים שגרים בצד השני, על כל הבנייה הבלתי חוקית שהם בנו כל השנים האלה. כבוד ראש הממשלה, אומרים אצלנו, אם מוותרים לזה, גם מוותרים לזה. בבקשה ממך. טוב, הוא מכוון לתוכנית המאה חג'בי בקטע הזה שכחלק מהוויתורים יולבנו, יתולבן הבנייה הערבית הבלתי חוקית. אנחנו יודעים שגם כחול לבן עבדו על כל העניין הזה של לעזור להם. היה את החוק של, כבר לא זוכר, קמינית, נכון? כן. כל קמינית. הסיפור. הזיה, הזיה. אני לא מבין איך עד לרגע זה כל בנייה ערבית בלתי חוקית לא מגיע טרקטור. ועושה טראח ומעיף את הכל, לא מצליח להבין את זה. מאות אלפי יחידות דיור. זה עוד לפני תוכנית טראמפ, היה אכיפה בררנית משמעותית ביהודה ושומרון, בין בנייה יהודית לבין בנייה ערבית בלתי חוקית. לא רק שם. אם אתה, אם... גם במקומות אחרים... לא, תסלח לי שאני קוטע אותך, אני חייב להזכיר בו מקרה. אין בעיה, אבל... מג'דל כרום, למול כרמיאל, גם פעילות של רגבים שם, אני אספר לכם סיפור. תקשיבו, מי שבמקרה לא מכיר, סיפרתי את זה פעם פה בתוכנית. אנחנו מדברים על המיליונר ההוא. לא, לא, לא. שיש מוסך של ערבי שבנוי צורה בלתי חוקית, בנוי שם על שטח יהודי, ובנוי בלתי חוקי, ויש צו הריסה. המשטרה לא הורסת, לא הורסת, לא הורסת שנים. מגיעים רגבים, בית משפט, טה-טה-טה-טה-טה, עושים בדיקות, מה מתגלה? שמשטרת ישראל מטפלת במוסך הזה גם. לא, אתה יודע... אתם מבינים? היא גם מטפלת במוסך הבלתי חוקי. שבמקרים... עד היום לא הרסו אותו. במקרים של בנייה, במקרים של בנייה ערבית בלתי חוקית, זה צו עריסה. הם ישנים בעריסה, גם המינה, זה צו, זה צו בבית, לא בבב. והאכיפה הבררנית, הסלקטיבית הזו, אם אתה יהודי, תשים איזושהי אבן ביהודה ושומרון, תוך 24 שעות מגיעים המנהל עם כוחות של מגע והורסים הכל. אני רוצה להוסיף, אני רוצה להוסיף. כשמדובר בערבים, כשמדובר בערבים, האכיפה היא אכיפה איטית אם היא לא מתקיימת בכלל. אם היא מתקיימת בכלל בנושא הזה. אני אומר ככה, זה לא רק ביהודה ושומרון, זה בתוך שטח מדינת ישראל. אתם לא מבינים עד כמה המצב חמור. יצא לי לדבר עכשיו, בדיוק השבוע עם מישהו, הוא מספר לי, תקשיב, אתה לא מבין. כל הדרום, כל הדרום, נכבש לחלוטין על ידי בדואים. אנשים מתים מפחד מהם. אני אגב שנוסע לפעמים בדרום, אני רואה מלא מלא יישובים כאלה עם פחונים שנכבשו אפילו כל האזור של באר שבע. תקשיבו טוב, מסתבר שיש תופעה של פרוטקשן. הוא אומר לי, הבן אמר, תקשיב, אין כמעט שום עסק בבאר שבע שלא משלם פרוטקשן, אולי בקניון לא, אבל כל מקום שהוא בחוץ, כולם משלמים פרוטקשן. מסתבר שהאנטנות הסלולריות של כל החברות פרטנר ואלה משלמות פרוטקשן לבדואים. המדינה שלנו, תקשיבו טוב, פשוט מאוד, פשוט הפכנו לעם, אני לא רוצה להגיד לכם, משטר פחדני, מפחד מערביי ישראל, מפחד מהבדואים, תקשיבו, זה פשוט חרפה. וכל זה מתחיל עוד פעם, אני חוזר למעלה, לזה שאנחנו בכלל לא שולטים במדינה שלנו. אז אני רוצה להגיד לך יותר מזה, אני מתוקף העיסוק שלי יוצא להסתובב הרבה בשטחי יהודה ושומרון. ואתה יכול להגיע בשבוע א' ולראות הר שהוא יפה והוא שלם ומלא צמחייה, תחזור אחרי שבועיים, אתה תראה את כל הר מלא בפחונים וגגים וגגות של בדואים שבנו שם והעבירו את כל העדרים שלהם. מה שקורה בשטחי יהודה ושומרון, מה שקורה בשטחי מדינת ישראל, סדום ואמורה, הרשות הפלסטינית זולגת אין ספור פעמים לתוך שטחי C, כובשת קרקעות, לא בנשקים, בטרקטורים, בדחפורים, מגיעים וחופרים קרקעות, הולכים על סרגלים של שטחי A וזולגים לשטחי C. מה שקורה ביהודה ושומרון, זה מקרה בוחן לכל מה שקורה במדינת ישראל. חבר'ה, אנחנו מאבדים את המדינה שלנו, בואו נבין. כל מה שאנחנו רואים פה כל הזמן בתוכנית, אנחנו הולכים ומאבדים את המדינה שלנו. אם אנחנו לא נתעורר ומהר וסוף סוף נתפוס, נקבל חוט שדרה, נסלק את המשפטנים האלה, נחזור לשלוט במדינה שלנו, ונתחיל לעשות פה סדר פעם אחת עם ערביי ישראל, עם כל הדברים שראינו פה כרגע, וגם ביהודה ושומרון. להכיל את החוק, זה מילה פשוטה. גמורים, גמורים. צריך להכיל את החוק. זה מה שקורה, צריך להכיל את החוק. לא דין ליהודי, דין לערבי ודין לערבי. וזה עניין גם של מדיניות בסופו של יום. זה עניין של מדיניות שכשרוצים... מדיניות של מי, אביחי? אין מדיניות. יש בית משפט ששולט פה, איזה מדיניות? לא, תראה, בסוף לא כל דבר בית משפט מכריע. לא כל דבר בית משפט מכריע. בג"ץ שולט בכל הדברים, על מה אתה מדבר? 80% מהעתירות של בג"ץ. יש שליטה מוחלטת של בג"ץ. 80% מהעתירות של בג"ץ. בסופו של דבר בית משפט לא מחליט. זה לא בית משפט, זה בג"ץ. לא שומעים ככה, אחד אחד. בג"ץ לא מחליט בסופו של דבר
אם הוא יורד לכל טרקטור וטרקטור, או זה החלטות בסוף של המנהל, שנותנים, שמקצים להם... מאיפה זה מגיע? רוח בגץ. שמקצים להם... זה בסדר, זה משהו רוח בגץ. בעצם משפטי. זה רוח, רוח בגץ, כן, אבל בסוף לא בגץ לא מחליט בהכל. לא, הוא לא צריך להחליט. היועץ המשפטי מחליט בשבילו. שנייה, אילן. בגץ בסופו של דבר לא מחליט בהכל. בסופו של דבר, קודם כל צריכה להיות מדיניות. ברגע שתהיה מדיניות, גם של המינהל, גם הקצת משאבים, אני אומר לכם בתור אחד שאני יודע, זה ככה עובד גם במשטרת ישראל. ברגע שמשטרת ישראל מחליטה להילחם בעבירות מסוימות, אז הם מקצים את כל המשאבים לעבירות האלה וכדומה. מי מחליט בשבילם? מי מחליט? טוב, חברים, יאללה, חפרנו, סימה, חבר'ה, די. סימה קואט כותבת גם ברמלה, יש פרוטקשן, מסכנים שם בעלי עסקים, צודקת, אנחנו מכירים את העניין הזה, עושים מה שהם רוצים. טוב, יש עוד דברים כאלה. בואו נספיק עוד סרטון אחד, נושא של פולארד, של אסף שטיינר מקריית אתא, העיר שלי, הנה. היי בועז, מה נשמע? הבן שלי ואני משתוקקים לראות את יונתן פולארד בארץ ישראל. אני חושב שזה יביא ברכה לעולם, בפרט לנשיא דונלד טראמפ ולשאר המדינה ולשאר העולם. אנחנו באמת זקוקים לברכה, ואני חושב שזה יביא ברכה גדולה לכל העולם כולו. אז שחרור מיידי במהרה בימינו. כל טוב. טוב, הנושא הזה... אם לא עכשיו ומתי. קדימה. אם לא עכשיו ומתי. אם עכשיו, כשנשיא טראמפ נמצא, אני מקווה שזה יהיה, אני מקווה שהוא בחר לארבע שנים נוספות. אם לא, הנשיא טראמפ יתיר את כמה זמן החזרו. הוא משוחרר פולארד? שלוש שנים? לא, לא, יותר, יותר. יותר. הוא משוחרר... אז למה זה מסתיים? הוא משוחרר, אם אני לא טועה, מתקופת אובמה. אבל אם לא בזמן של טראמפ, זה לא יהיה. אז באמת, מבחינתי, יונתן פולארד זה סיפור עצוב בתוך היסטוריה גדולה של מדינת ישראל. נכון. לא עמדנו מאחוריו, כך על פי ההיסטוריה. יונתן פולארד הוא כבר איש זקן, חולה, לא בקו הבריאות. המשאלה היחידה שלו זה להגיע לארץ ישראל, להגיע לכותל, למדינה שלשמה הוא נתן את החיים שלו, תרתי משמע. וכן, הלוואי והנשיא טראמפ יקשיב לבנימין נתניהו, וכן ישחרר את האיש הענק הזה שנתן המון למדינת ישראל. כן, טוב, כן. אני גם מצטרף למה שאתם אומרים, נכון? אנחנו כולנו מחכים לג'ונתן פולארד היקר. אגב, בנו של, בנו של אסף, קרוי על שם... נכון. הוא היה אצלנו פעם בתוכנית, אם אתה זוכר, נחמד. כן. יונתן שמו, שעושה פעילויות כל הזמן גם בבית הספר ועם החברים. אגב, מגיב לנו כאן קצין ערבי ששירת בצבא ואיבד חברים, אומר, צריך לשים את הדברים בקונספט הנכון, יש ויש. זה נכון שזה מיעוט, אני אומר את זה כל הזמן, וגם מי שנכנס לטייבה, הבאתי לא מעט דוגמאות מטייבה, שזו עיר במרכז, מלאה מפוצצת בכתובות גרפיטי, היטלר, ונגד היהודים, וצלבי קרס, טייבה, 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 אותה טייבה, שחושבים שזה כזה דו-קיום. באים לאכול שם חומוס. כן, והעיר הזאת מפוצצת באלפי כתובות נגד יהודים. אלפים. העירייה, מה עושה? כלום. במיוחד טייבה עתיקה. מי שילך לשם, אז אני מסכים לגבי הרוב, אני אומר את זה כל הזמן. אני לא חולק על זה, אבל אי אפשר להכליל את כולם, בוודאי לא אלה ששירתו בצהל. ויש, יש כאלה, לא הרבה, אבל יש, יש כאלה. תלונה במשטרה הוגשה. נכון. יש לנו את התמונה, נכון, של התלונה שהוגשה במשטרה, של אם תרצו? אין לנו, אין לנו, אז אין לנו. אז תגיש עוד אחת. אנחנו כמובן נעקוב אחרי האירוע הזה, אנחנו לא נתן לזה לעבור בשתיקה. הימים ש... יקראו קריאות הסתה כאלו ממש בלב הרחוב הישראלי, וזה ייבלע בתוך כל האקטואליה שקורית, זה לא יקרה, אנחנו נעקוב אחרי הדבר הזה, ואנחנו... בוא נספיק עוד חצי דקה, יעקב רוסו כותב לנו כאן, זה לא המיעוט, זה הרוב השקט, וראיתי זה משהו שרציתי להרים לך, אילן. טוב, ברח לי, ברח לי, ברח לי. יחזקאל טלקר כותב, לא חשוב אם מנצח בבחירות, המדיניות המיושמת במילא שמאל. כן, כמו שאמרנו כל הזמן, הבחירות אין להם שום משמעות. מי ששולט פה זה בגץ דרך היועץ המשפטי לממשלה. חד וחלק. כל מה שראינו, גם על אביך לגבי מה שאתה אמרת, כל המדיניות, גם של המינהל וכל מדיניות אחרת בישראל, נקבעת על ידי היועץ המשפטי. היא לא נקבעת בכלל על ידי הממשלה וראש הממשלה. ראש הממשלה, כמו שאמרתי, והממשלה עצמה זה ממשלת בובות, אין מה לעשות, זה האמת. דגים! אי אפשר להצביע, נגמר, נגמר הזמן, בשיעור הבא. רציתי לחזק את אילה, ש80% מהעתירות של בגץ... אבל אין לנו זמן, תודה, תודה אביחי, תודה לרבה יהודה ואילן, תודה רבה גם לכם, אנחנו נהיה כאן גם מחר עם האולפן הפתוח, אולי משי זהב, נראה מה יהיה. המשך צפייה מנה ולילה טוב מירושלים. תודה.